אנחנו אחרי באמת אירוע קשה מאוד מאתמול, שבו נטבחו שוב ילדים במדינת ישראל, כתוצאה מאוזלת ידה של הממשלה להגן על אזרחיה. עכשיו אני רוצה לומר משהו גם לך, אדוני השר, גם לכם, חברי הכנסת. ראינו גם את הנאום של ראש הממשלה בוושינגטון בשבוע שעבר. יש אמרה ידועה שהייתה מונחת על שולחנו של הנשיא טרומן, שהיה כתוב שם, The buck stops here. The buck stops here, זה היה השלט שהיה על שולחנו של הנשיא טרומן, שהוא אמר דבר אחד מאוד פשוט, האחריות מסתיימת כאן. אני כנשיא ארצות הברית אחראי על כל פעולות הממשל שלי, הטובות והרעות. זאת המשמעות של מנהיגות. זה הדבר הבסיסי ביותר. הבסיסי ביותר. עכשיו אני אומר לכם, כבר יוצא לנו מהאוזניים לשמוע אתכם פעם אחר פעם. מספרים לי שראש השב"כ אשם, ומספרים לי שהרמטכ"ל אשם, ומספרים לי ששר הביטחון אשם, ומספרים לי שאני לא יודע מי אשם. יש אחד שאין לו אחריות על כלום, וזה ראש הממשלה. אין לו אחריות על כלום. וברוב חוצפתו, אחרי שהוא ראש הממשלה, שתחת הנהגתו אירע במדינת ישראל הטבח הגדול ביותר שידענו מעולם ב-7 באוקטובר. ואתמול עוד טבח, אחרי כמעט 10 חודשים שהצפון מופגז ללא הרף. הוא עומד בקונגרס ונואם ואומר, never again, לעולם לא עוד. מתי אמרנו לעולם לא עוד? אמרנו לעולם לא עוד אחרי השואה, כשקמה מדינת ישראל, ואמרנו לעולם לא עוד. זה תפקידה של מדינת ישראל. הלא עוד הזה קרה כאן ב-7 באוקטובר. הלא עוד הזה קורה כאן, כשמדינת ישראל הופכת להיות ילד הקפות של המזרח התיכון, שמכל מקום מעיזים לראות עלינו טילים. זה הלא עוד.